טעות של עיריית רמת גן זיכתה את פנינה רוזנבלום בפטור מהיטל השבחה על מכירת ביתה. כשנתגלתה הטעות, ביקשה העירייה לתקן אותה וחייבה את אשת העסקים במאות אלפי שקלים. בין הצדדים ניטש ויכוח בעניין, ובאופן מפתיע, רוזנבלום זוכה לטענתה לתמיכה מראש העירייה המצדד בעמדתה. אבי סופר מדווח. אני לא כל אחד. כאן זה לא דוחניה של 50 שקל, כאן הייתה טעות רצינית מאוד. שלא באשמתה, שוב נמצאת פנינה רוזנבלום בין הסערה. אהבתי את זה, איך שזה נראה. פעם, הדיון מתמקד בפטור שקיבלה מהיטל השבחה בגין עסקת מכירת ביתה שברחוב שרת ברמת גן. בהסתמך על המסמכים הללו, היא מכרה את הווילה המפוארת. למען הסר כל ספק, נתנו תוקף לאותו אישור נכון לנובמבר 2011. במרס האחרון התברר שנפלה טעות, ורוזנבלום נדרשה לשלם קצת יותר מ-600 אלף שקלים. אם הייתי יודעת מראש שיש לי היטל השבחה, אז הייתי מוכרת את זה במחיר אחר. אמרתי, מה זה טעות? אני בעלת עסק, אם עובד שלי עושה טעות, אז אני משלמת את המחיר של הטעות. אבל הסיפור האמיתי הוא דווקא מה שקרה לאחר שנחשפה הטעות. זירמתי טלפון לראש העיר שאני מכירה אותו באופן... חברי, מה שנקרא. ואז הוא אמר לי ישר, פנינה, יש לך קייס, את בהחלט צודקת. זה באמת לא בסדר שזה היה הדבר הזה. לא יכול להיות שרמת גן תנוהל כמו אחוזה פאודלית. רמת גן לא שייכת לצבי בר. הוא נבחר כדי להיות ראש העירייה, ולא זה שמחליט למי הוא מוותר לארנונה, למי הוא מוותר על תלי השבחה וכן הלאה. במקביל לתמיכה שנתן בר לטענות של רוזנבלום, ממשיכים העובדים של בר במחלקה המשפטית לדרוש את מה שלטענתם מגיע לעירייה. אנחנו גם מוכנים לטובת העניין כן להכניס את היד לכיס ולשלם סכום כזה או אחר, בטח שלא הסכום שנקוב בשומה. באופוזיציה במועצת רמת גן, טוענים שזה רק סימפטום לתופעה רחבה יותר. עיריית רמת גן, ככל הנראה, באגף ההנדסה, הוצאו שומות, עשרות שומות, על ידי אנשים שלא מוכשרים לעניין הזה ולא אמורים לטפל בדבר הזה, ולכן לא יכולה להיות חקירה רק במקרה הספציפי הזה, אלא צריכה להיות חקירה רוחבית. רוזנבלום חוששת שהיא לא היחידה להיפגע. זה לא פייר גם לגבי אזרחים אחרים שקרה להם את המקרה הזה. צריכים גם בהם להתחשב בדיוק באותה מידה שמתחשבים בי, אתה הבנת? עיריית רמת גן סרבה להתייחס לדברים, הפרשה כנראה עדיין רחוקה מסיום.